שלום וברוכים הבאים לסרטון ההסבר על מערכת ניתוח סטטיסטי לבחינת אפקטיביות התוכנית יזמים צעירים עושים עסקים. בשלב הראשון נעסוק בשאלונים המקוונים. לכניסה לשאלונים המקוונים נפנה לחשבון גוגל וניכנס בתור משתמש יזמים דרום. לאחר הכניסה נבחר בלשוני דוקס בקצהו העליון הימני של העמוד. לאחר מכן נבחר בשאלון הרצוי, שאלון מנחים או שאלון לתלמיד. כעת נגיע למסך התוצאות. במסך התוצאות נרצה להעתיק את תוצאות השאלונים ולהעתיק אותם לגיליון האקסל. נעמוד על תא B1. נסמן את כל הנתונים על ידי לחיצה על Ctrl Shift חץ תחתון וחץ ימני. ונסמן העתק. נעבור לקובץ האקסל ונסמן את הגיליון Sheet First. נעמוד על תא B2 ונדביק את הנתונים. שימו לב שהמספור מצד ימין מתעדכן באופן אוטומטי. בזמן הדבקת הנתונים יש לשים לב לסדר השאלות. השאלות צריכות להופיע בסדר הכרונולוגי על פיהן מופיעות בשאלון, כאשר שאלות המחקר מופיעות בהתחלה. לאחר מכן יופיעו שאלות עצמן. כעת נעבור לשלב עריכת השאלונים. לצורך כך נעבור לגיליון שיט 3. בגיליון זה עלינו להכניס מספר נתונים על השאלונים של אותה שנה בה אנחנו מבצעים את המחקר. ברירת המחדל של התוכנה הם השאלונים של שנת 2011. נתחיל בהכנסת שאלות המחקר. יש להכניס את שאלת המחקר, ערך ה-0 וערך ה-1 של השאלה, ואת הגדרת שאלת המחקר. לדוגמה, שאלת מחקר השלישית היא יש לי קרוב משפחה שעבר תוכנית יזמים צעירים, ערך ה-0 הוא אין קרוב משפחה בתוכנית, ערך האחד הוא יש קרוב משפחה בתוכנית, ושאלת המחקר היא השפעת קרובים שעברו את התוכנית. כעת נעבור למילוי רשימת האשכולות. עליכם להכניס בטבלה את שמות האשכולות, ומספר השאלות לאשכול יתעדכן באופן אוטומטי. כעת נמלא את טבלת השאלות. בכל תא בטבלה נכתוב את השאלה המופיעה בשאלון, ועבור כל שאלה נבחר את האשכול המתאים לה. לדוגמה, אני שואף להיות בעתיד בעל עסק מתאים לניצני הכוונה לפתיחת עסק, ולכן בחרנו באשכול מספר 3. כעת נמלא את מספר התשובות האפשריות לכל שאלה. שימו לב שהטבלה הקטנה תתעדכן אוטומטית פרט לנתון זה. במקרה שלנו יש 7 אפשרויות לכל שאלה. נעבור לביצוע הניתוחים. לשם כך נעבור לגיליון שיט 2. כעת נבחר פרמטרים לניתוח. תחילה נרצה לבחור את הקבוצה עליה נבצע את ההשוואה. לדוגמה נבחר יש לי חבר שעבר את תוכנית יזמים צעירים ונלחץ על אוסף. ניתן לראות ששורה 2 התווספה. נבחר עבור מבחן זה את סוג המבחן. מבחן דו צדדי, חד צדדי עליון או חד צדדי תחתון. נבחר את מקור הנתונים. שאלון הפתיחה. נבחר ברמת המובהקות הרצויה. נבחר ברמת המבחן, אשכול ספציפי, ונבחר את האשכול אותו אנו רוצים לנתח. כעת נלחץ על Go על מנת להגיע לתוצאות המבדק.